מי שהתקשה להירשם לקורס נדלן, או שלא עבד לו קופון, בואו נעבור על השלבים אחד-אחד. אוקיי. בקיצור, הקישור הראשון שקיבלתם מביא אתכם לדף הרשמה. אוקיי, דף הרשמה, אתם יכולים לקרוא פה על קורס הנדלן, המקיף שלנו, 20 מודולים, מעל ל-70 סרטונים, קבוצת לימוד סגורה, מחיר רגיל, $750, עכשיו לסייבר מנדי, לשלושה אנשים שכבר נרשמו, אבל בגלל הבעיה שחוויתם נוסיף עוד שלושה, אתם מקבלים אותו ב-$100 בלבד, אתם לוחצים פה, מעבר לדף רכישת מנוי לקורס, אוקיי? ואתם מגיעים לדף הזה. עכשיו, הדף הזה הוא חלק מהמנויים שלנו. אוקיי? יש לנו את המנוי שהוא חינם, שכל אחד יכול להירשם בחינם, המנוי הלימודי שהוא דולר ליום, והמנוי הזה של הקורס, Real Smart Course, שזה המנוי של הקורס. יש לנו כמובן גם את Mentor Mind, הקלטות של המנטור מיינד והמפגשים. אז יכולתם גם להגיע לפה ישר על ידי לחיצה מנוי, מנוי לימודי. אוקיי? עכשיו פה, מה שאתם צריכים לחפש, אתם יורדים פה עד למטה. אוקיי, הטופס הזה. אוקיי, אתם רואים שפה כרגע המחיר הוא 750. אוקיי, אז אני ארשם פה. אוקיי, השם שלכם. אוקיי. עכשיו פה אני אעשה שם משתמש אחר. מייל. אוקיי. סיסמה. אוקיי, אני אקח את זה רגע לפה. נוכל להשלים את הפרטים. סיסמה. אוקיי, עכשיו תראו מה קורה. אוקיי. נכנסתי פה, אבא קופון, סייבר מנדי. אני צריך ללחוץ מחוץ לשדה, לא משנה איפה, פה נגיד, בשביל שזה יעבוד. אוקיי? ועכשיו אתם רואים שזה ירד ל-$100. אוקיי? עכשיו לשם הבדיקה, אני אשים רק רגע קופון אחר, שאני אבטל אותו, כמובן אחר כך, שהוא רק לבדיקה, רק רגע. אוקיי, שמתי את הקופון הזמני הזה, אוקיי, שמוזיל את זה לדולר, רק בשביל הבדיקה, אוקיי, להראות לכם את ההדגמה. אז אני לוחץ על הרשמה, ואז נראה מה קורה. This username already exists. אוקיי, אז נעשה 4-5, רגע. ליאור לוסטיג, 4-5. אוקיי, רגע, נוסיף את הקופון. נענה על השאלה פה, צריך 8 ועוד 4. אוקיי, בוא נראה. טוב, הוספתי את הקופון. $1, הרשמה. בואו רק נסגור את המשתמש, ליאור לוסטיג 4-5. אוקיי. אוקיי, בסדר, אני יכול לשמור את זה. עכשיו תראו שאני עכשיו כבר אוטומטית לוגד אין. אני יכול ללכת לפרופיל שלי, לצפות בפרופיל, פרופייל, ויו.
עוד לא שילמתי. אוקיי, אני צריך למלא פה את הפרטים לתשלום. אני רק רוצה להראות לכם את הפרופיל לפני, כמובן שכדאי שתשימו פה תמונה וכולי. יכולים לראות שהצטרפתי כרגע לקבוצה אחת בלבד. אוקיי, גרופס, שיחות. הממברשיפ שלי, המינויים שלי והקורסים, כרגע אין לי שום קורס, והממברשיפ שלי גם כרגע ריק. מתנצלים שהאתר קצת איתי, פשוט יש 30 אלף אנשים באתר. אוקיי, אתם פה, membership, subscriptions. אתם תראו שכרגע יש לי רק את המנוי החינם שכל מי שנרשם מקבל אותו. subscription עדיין אין לי שום מנוי בתשלום. אוקיי. בסדר. אז עכשיו אני אחזור אחורה. עוד אחד אחורה. אוקיי, חזרתי למבצע. אוקיי, אז עכשיו אני אציז שנייה את החלון, אני אוסיף. עשיתי בכוונה שיהיה דולר, שאני אוכל לעשות את זה. מנוי אמיתי לפי דולר, אני שם את הפרטים של הכרטיס אשראי שלי. אוקיי, אני ממש עושה איתכם הרשמה בלייב. רק רגע. אוקיי, מספר, תפוגה. קוד בגב הכרטיס והזיפ קוד. אוקיי, מילאתי הכל ואני עושה סאבמיט. אוקיי, אני אחזיר את המסך שתראו מה קורה אחרי הסאבמיט. אוקיי, זה חושב. אתם יכולים לקרוא פה קצת על המודולים. אוקיי, טוב, זה מה שקיבלתי אחרי הסאבמיט. אוקיי. ברוכים הבאים לקורס הנדלן הרשמי. כדי להתחיל ליהנות מהתכנים של הקורס, עליכם לוודא שנכנסתם לאתר עם שם המשתמש והסיסמה. אתם יכולים לראות פה שאני כבר בפנים. בואו נראה כבר את הממברשיפס, נפתח את זה בינתיים בחלון אחר. בואו נראה את הקורסים. אוקיי, messages, timeline, זה הכל כמו פייסבוק, אתם יכולים להתחבר לפורומים. בואו נראה, my discussions, פורומים, groups, איזה קבוצות. אוקיי, טוב, בינתיים נתקדם פה. שם המשתמש, כתוב את המייל שלכם או שם המשתמש איתו נרשמתם, נכון? זה היה ליאור לוסטיג 4-5 אצלי. הסיסמה שאותה הגדרתי, במידה ולא הגדרתם סיסמה, אתם יכולים פשוט לבצע שחזור סיסמה למייל שלכם. אוקיי, אם נרשמתם בלי משתמש, זה גם אפשרות. לאחר כניסה לאתר, התחילו את הלימוד בקורס בדף זה. אוקיי, לחצו על הקישור. אוקיי, אז בואו נפתח את זה בחלון חדש, נראה מה זה הדף הזה. אוקיי, ובנוסף יש לכם פה כניסה לפורום הסגור בפייסבוק. אוקיי, אז תראו. פה אתם צריכים לבקש. רואים? מי שנרשם. הנה, מספר הזמנה, אתם ממלאים את המספר הזמנה שלכם. אוקיי, אז זה אני עוד שנייה יאשר אותו. אוקיי, גם המנטורים שלנו מאשרים, הפורום הוא פעיל, יש שם הרבה פוסטים, שאלות. טוב, אז זה אמרנו הפרופיל שלי.
אוקיי, אתם כבר רואים פה שרשום, אני לוחץ קורסים, כבר רואים שאני רשום לקורס. אוקיי, ואני גם מפה אני יכול כבר לעשות סטארט. אוקיי, להתחיל את הקורס. אוקיי, עכשיו בואו נראה. טוב, זה עולה. טוב, אז הנה. אתם רואים הקישור הזה של הקורס, אתם יכולים לראות פה את האנשים שבקורס. אוקיי, ועכשיו אני יכול להתחיל ללמוד. אתם יכולים לראות שהשלושה הראשונים זה פתוח לכולם בתור הדגמה, אבל אני כבר יכול להיכנס גם לרביעי וחמישי ולשישי לכולם. אוקיי, עכשיו כל הוידאוים הם נמצאים על שרת חיצוני סופר מהיר לוידאוים, אז אין לכם מה לדאוג שהוידאוים לא יעבדו מספיק מהר. האתר הראשי שלנו עמוס, אבל הוידאוים מאוחסנים בשרת חיצוני שהוא מיועד לוידאוים, למהירות תגובה מאוד גבוהה. אוקיי, אתם רואים פה יש לכם מודול 4, חלק ראשון, חלק שני, חקירה אינטרנטית, בניית הצוות המקומי, עבודה עם אתר זילו, חקירת הנכס והאזור, מציאת עסקאות, תהליך הרכישה, מסע ומתן, עבודה מול קבלנים. אתם רואים פה כתוב לכם גם כמה נושאים יש בכל דבר. פה לדוגמה שבעה נושאים, חקירת הנכס, זה נושא גדול ומשמעותי, איך לחקור נכס. אז בואו נראה מה יש בחקירת הנכס. בינתיים עלו פה הקבוצות, אתם יכולים לראות, יש פה קבוצת תמיכה גם באתר, יש גם בפייסבוק וגם באתר. כל מי שנרשם לקורס יש לו קבוצת תמיכה פה, זירת השקעות ונכסים, אתם יכולים לפרסם פה נכסים, וקבוצה פתוחה לדיוני נדלן, אתם רואים יש פה 19,000 איש בקבוצה הזאת, בגלל זה זה עולה קצת לאט, אבל בגדול יש לכם גישה לכל הקבוצות האלה, אוקיי? והנה, פה כבר התחלנו את מודול 8, מתחילים. אתם יכולים לראות פה בצד ימין את כל התתי פרקים. אספקטים העיקריים, איך מוצאים נכסים השוואתיים, קומפס, טיפים נוספים על קומפס, חקירת נכס בלייב, חלק שני, חלק שלישי, חלק רביעי, של איך לנתח נכס בלייב. אוקיי, אתם יכולים על כל השאלות האלה, יש לכם המנוי, הקבוצה בפייסבוק היא לכל החיים, תמיכה עם יניב ברלינר, המרצה הנהדר שלנו, אור קיצ'ין, אתם בטח מכירים אותם, וגם שלי. וזהו, ופה אתם יכולים לבוא ולראות את כל הפרטים של המנוי שלכם, אוקיי, של הממברשיפ, סאבסקריפשנס וכולי. הקבוצות דיון שלכם. זה הכל. אז יאללה. יאללה חברים. תירשמו מהר. נשארו, אני אוסיף לכם עוד שלושה בלבד. זה דרך אגב מאגר קבצי הנדלן שלנו שאתם מקבלים אליו גישה. 577 קבצים, אקסלים, ניתוחים, יש לכם פה, אני יכול לעשות דאונלוד, יש לכם פה מתנות נוספות שאתם מקבלים, זה הרצאות כנסי נדלן, נדלנפדיה, זה אנציקלופדית הנדלן שלנו, מאגר קבצי הנדלן, ראיונות עם מומחי נדלן, הרצאות נדלן, מחשבונים, יש לכם פה את הלוח מפגשים, מי שלא מכיר, באתר. זה בעצם זה הלוח מפגשי מנטור מיינד. מי שרוצה עכשיו להירשם, מתחיל מסלול עם ניר ועם טל, אז יש לכם פה את כל הזמנים והשעות. אוקיי, מה שאני רציתי להראות לכם, זה תחת קהילה. דרך אגב, יש לכם פה את מדריך חברות הנדלן, לוח אירועי נדלן. מראה לכם פה מתי עולה כל יזם שבוע, מתי היה כל יזם שבוע. אוקיי, אז יש לכם פה הרבה מאוד אינפורמציה. אז זהו. טוב חברים, אם יש לכם שאלות, מוזמנים לשאול. תודה.